מכבס על חלום, אבל העולם קשה לי, קשה מאוד. רוצה כמו כולם ללמוד, אבל גם באותו זמן לעבוד. כי קשה לי, קשה מאוד. ביום חייכה לי החיים, ומצאתי את החלום שחיפשתי מזמן. לומד, גם עובד באותו זמן. מהיום הקשה הלך מהעולם ולא חוזר. החלום האמיתי הוא האוניברסיטה הפתוחה. זה מה שחיפשתי, ורק היום מצאתי. האוניברסיטה הפתוחה זה היא, החלום של כולם. וזה אני, הסטודנט מוחמד בורהאן ג'בארין. שלום ולהתראות.